שלום וברכה מוריי ורבותיי, והנה בחורצ'יק צעיר, עדין, חמוד כזה, אני לא מצליח למצוא את עצמי בחברה. שים לב יקירי, אתה יודע מי מצליח למצוא את עצמו בחברה? או מי שעושה זאת בכפייה ואתה לא רוצה להיות כזה, או מי שפשוט כיף להיות בחברתו, וזה מה שאתה רוצה להיות. אתה יודע ליד מי רוצים להיות? אתה יודע מי הוא אותו אדם שכיף ונחמד להיות בחברתו? לא סתם אותו אחד שמעניק מתנות כי זה סתם אינטרס, אלא אותו אדם שרואים שטוב לו ושהוא מאושר. יותר מזה, אותו אדם שמצליח להפוך את הסובבים אותו למאושרים. כל עוד אין לך איזושהי בעיה נפשית או חרדתית, אתה אמור להיות האדם שמצליח לשבח, לפאר ולפרגן לכל מי שמסביבך, ולספר תמיד עד כמה טוב לך, ואין כמו העולם המדהים והיפהפה הזה, וכמו הבוקר אליו קמנו היום. כאשר טוב לך ואתה מפזר אהבה סביבך, כיף מאוד להיות בחברתך, ועוד תתלונן על כך שאנשים עומדים בתור בכדי לשוחח איתך מדי יום. לעומת זאת, אם תרטון, אם תעשה את הפרצוף הכבוי הזה של הבחור שאיננו יודע לחייך, נו אוי ואבוי מה שיקרה לך, כולם יברחו, כי אף אחד לא רוצה להיות בחברה של אדם שמשרה אווירה דיכאונית. תאמין עד כמה טוב לך, תשפיע מהטוב הזה לסביבה שלך, תשכנע גם את מי שמסביבך עד כמה טוב לו ועד כמה הוא מאושר. ספר לו מדי יום עד כמה הוא יפה ועד כמה החיוך שלו מדהים, הוא מעורר השראה, ותראה איך כל האנשים שמסביבך יהיו מאושרים לא רק מצד עצמם, אלא גם ובעיקר להפוך אותך באור חוזר למאושר הרבה יותר. בהצלחה רבה לך ולכולנו בדרך החיים החדשה והמדהימה הזו, וברוכים תהיו.